copia al college. Sul dolar. Shumim beseder, nakhon? גם רוצה להקדיש את הלימוד לעילוי נשמת הרב רזיאל שבח. נקודה של להיות חותם. להיות חותם זה בעצם המפגש שלי מול החיים. אני יכול לפגוש את עצמי בחיים בכל מיני צורות. איזה חוויה מדהימה זה שאתה מרגיש שהאישיות שלך היא חקוקה. איזה פלא זה. שהיא נחקקת בכל מיני סיטואציות. בעצם להיות חותם זה איזושהי משאלה עמוקה של כל אחד ואחת מאיתנו. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. זו בקשה עמוקה. בעצם הבקשה העמוקה הזאת היא מגלה לי שאחד מהרצונות הגדולים שלי זה גם להיות אני בעולם, אבל זה גם להיות אני בתוך העולם. יש המון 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 דברים שאנחנו עושים, יוצרים, כותבים, מדברים, שרים, כל אחד ואחת ממי שנמצא ונמצאת פה. אנחנו חיים. ויש מתנה מאוד מאוד גדולה כשהחיים האלה בעצם הם מסכימים להיות קשורים למי שאני. ויותר מזה, שמי שאני מסכים להיחקק, האישיות שלי מסכימה להיחקק בתוך החיים. אני אסביר את זה כי זו נקודה מאוד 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 יקרה. בעצם הרגע הזה שהאישיות שלי מסכימה להיחקק בתוך החיים, זה הרגע שאני רוצה להתגלות בתוך מה שאני עושה. יש לנו המון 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 דברים שאנחנו עושים, ולא תמיד אנחנו ממש באים שם לידי ביטוי. לפעמים אנחנו באים קצת לידי ביטוי, ולפעמים הרבה לידי ביטוי. ולפעמים אני יכול להיעלם לחלוטין בתוך כל מה שאני עושה. להחביא את עצמי בתוך כל מה שאני עושה, ולא ממש להיות שם. יש בעצם מסע לאישיות של כל אחד ואחת מאיתנו. יש מסע אחד להתגלות, לגלות מי זה האישיות הזאת שנקראת כל אחד ואחת ממי שנמצא פה. ויש עוד מסע, זה איך עכשיו אני מצליח להביא את הדבר הזה ולהטמין אותו בתוך מה שאני עושה, שהוא יהיה שם. החוויה שמשהו נמצא בתוך החיים שלי זה רצון כמוס. שאנחנו כמוס בתוכי, בתוכך, בתוכך, פשוט להיות חי. להיות חי זה בעצם להצליח ליצור מפגש שאני חקוק שם. בבקשה העמוקה הזאת שנקראת סימני כחותם על ליבך, בקשה בשיר השירים היא אומרת לאהוב, היא אומרת לו בבקשה, שהלב שלך הוא יהיה כמו שעבה, ושהאישיות שלי תהיה כמו חותמת על השעבה הזאת.
פלא גדול, פלא גדול. בבקשה, אני רוצה להיחקק שהצורה שלי תחקק לך בתוך הלב. סימני כחותם ליבך, פלא גדול. איזה חוויה מדהימה שיש לך מפגש מחוקק עם בן אדם. זה מדהים. וכמה אמון אני צריך בעצם במפגשים שיש לי מול החיים, לפתח אמון ולתרגל אמון של להיחקק בתוך המפגשים. זה דבר מאוד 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 עמוק. הרבה מכאבים בזוגיות, במערכות זוגיות, הרבה מכאבים שיש במערכות זוגיות, אלה כאבים שבאים לתוך מקום שאני לא מאמין שנחקקתי בלב של הבן אדם שלידי. אני חי איתו 20 שנה, אבל אני עדיין לא מאמין שנחקקתי לו בתוך הלב. בדרך כלל שאני לא מאמין שנחקקתי לבן אדם בתוך הלב, זה לא סתם. זה כי עדיין לא הסכמתי לגלות את עצמי. שלום עליכם. עדיין לא הסכמתי שהאישיות שלי היא תהיה אישיות נחקקת. אישיות נחקקת זה פלא גדול. זה פלא גדול. ככל שאני מרשה לאישיות שלי להיות אישיות נחקקת, אז המפגש שלי מול החיים נהיה פחות מעייף, ויותר מפגש משמח, מפגש דיאלוגי. יש מושג שנקרא אור ישר ואור חוזר. אור ישר זה גילוי של הבורא אל הבריאה, אור חוזר זה גילוי, חוזר מהבריאה אל הבורא. ויש את הגילוי הזה בעצם בכל אחד ואחת מאיתנו. הגילוי של אור ישר זה כשאני מביא את עצמי. וגילוי של אור חוזר זה שאני נמצא שם בתוך מה שאני עושה. וכשמה שאני עושה נמצא שם האישיות שלי ומתחילה, ואנחנו מתחילים לשוחח שם, אז זה יוצר דבר של המון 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 חיות ומתיקות ונעימות. פרק גדול. ממש ככה. ככל שאני עושה דברים שהם לא קשורים לאישיות שלי, הם מעייפים אותי. אני מרגיש שאני עושה דברים, וזה לא בגלל שזה קשה או לא קשה. קשה או לא קשה זה בדרך כלל לא מדד למה שמעייף אותי, או מה שנותן לי את חוויית הקושי. חוויית הקושי האמיתית זה שאני לא שם. אין זכר ממני. הרבה מהפעולות שאני יכול למצוא את עצמי עושה, אני עושה אותן כדי לחקוק את האישיות שלי שם, אבל רק בסוף אני, בגלל המציאות, אני שוכח לחקוק את האישיות שלי שם. מין פלא כזה. שני אנשים מתאהבים, הוא אומר לה, תקשיבי, את זה הבן אדם. היא אומרת לו, אתה זה הבן אדם. יאללה, בוא נלך על זה. עושים חתונה, למה אתם מתחתנים? שואלים ההורים, כי אנחנו אוהבים אחד את השני. טוב, יופי, מצוין. הולכים אל הקייטרינג, אל הבעל האולם. למה אתם מתחתנים? הם שואלים, כי אנחנו אוהבים אחד את השני. ובעצם האתגר הגדול זה שעד החתונה עדיין יישב להם בראש המידע הזה. אנחנו מתחתנים כי אנחנו אוהבים אחד את השני. מגיעים לחתונה, פתאום האולם הוא לא דומה לצורת האהבה שלהם. גם לא הקייטרינג, גם לא הניגון. בעצם שכחנו את הכל והכל כל כך התבלבל. והאימא הייתה נורא קשנית וממש היה לה חשוב שדודה זלדה תשב ליד דודה מטילדה ולא הפוך. וזה יצר המון בלגנים, כי בעצם בגלל זה גם יצא שהלהקה היא צריכה להתאים למכשיר שמיעה של דודה מטילדה. ויצא שזה בכלל לא להקה שמייצגת את האהבה שיש בינינו. בעצם יצא שהגענו לסיטואציה שאנחנו לא חקוקים בתוכה. הייתי קצת קיצוני. בן אדם עובר דרכו שיר מופלא. השיר הזה מתנגן לו בראש כבר כמה חודשים, הוא החליט לעשות דיסק, מגיעים כל מיני כלי נגינה שהוא לא תיאר ולא שיאר, לא שמע עליהם בכלל, ופשוט במקום לאבד לו את הדיסק, הם איבדו לו את הדיסק. זה מציאות שבעצם האישיות שלי לא הצליחה להיחקק בתוך הדבר, לא הרגשתי שהיא נחקקה שם. אני יכול למצוא את עצמי בשיחה עם חבר, ואני הקשבתי לחבר הזה, ו...
ואחרי השיחה שהוא פתח את הלב, הוא אומר, תקשיב, פשוט הייתי צריך מישהו שיקשיב לי האמת. שלום עליכם. אבל יש הקשבה, יש עוד רמה של הקשבה, שהחבר הזה בסופה אומר, תקשיב, הייתי צריך שאתה תקשיב לי. זה משהו אחר לגמרי. לא הייתי צריך פשוט מישהו שיקשיב לי. גם בשיחה, אני יכול להרשות לעצמי להיחקק או להיעלם. אני יכול להיות בן אדם מקשיב נעלם, ואני יכול להיות בן אדם מקשיב נוכח, נחקק. בעצם ככל שאני מרשה לאישיות שלי להיות אישיות נחקקת, אז אני מרפא את מה שאני פוגש, את היום-יום שלי. עולם העשייה שלי יכול להיות עולם עשייה ממש בהפריה, ממש בעצם עולם עשייה שהוא מגלה לי עוד דברים על עצמי, אם אני מרשה למקום הזה להיפתח. ככל שאני מרשה למקום הזה להיפתח, אז המפגש שלי מול החיים הוא נקרא מפגש של חותם, פלא גדול. ברגע שמפגש של חותם הוא נמצא לי ביום יום, אז בעצם החיים הם מאירים לי הערה של אמת. עד שאני לא מסכים להיחקק במציאות, החיים עדיין לא מאירים לי הערה של אמת. מה הכוונה? אני יכול להכיר בן אדם שנים, אבל לא להיות נחקק, זאת אומרת לא להיות אמיתי איתו. כי אני לא מסכים להרשות לעצמי להתגלות החוצה שם, להיחקק לו בתוך הלב. כיוון שאני לא אמיתי איתו, הוא גם לא יכול להיות אמיתי איתי, כי הוא לא מכיר אותי בכלל. אני כל כך מפחד שהבן זוג שלי יצא החוצה מהבית, כי אני לא מאמין שנחקקתי לו בתוך הלב, ולא נחקקתי לו בתוך הלב מצידי, כי עדיין לא גיליתי לו כלום על עצמי. עדיין לא הסכמתי להתגלות. פלא גדול. יש בעצם עניין להסכים להתגלות. להסכים להתגלות זה לא בהופעה, זה לא בשיעור. להסכים להתגלות זה בדברים, זה יכול להיות גם, אבל זה להסכים להתגלות זה בדברים הקטנים של החיים אני יכול להראות שזה היה שם אני, האישיות שלי. זאת מתנה מאוד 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 גדולה. זה נשמע כמו משהו אגוצנטרי או כמו משהו אגואיסטי, אבל זה לא. זה נקודת אמת מאוד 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 עמוקה שאומרת, אני מבין שיש עניין שאני לא רק אעשה את הדבר, אלא שאני אעשה את הדבר. זה עניין אחר לגמרי. זאת אומרת שאני הנוכח שם. זה פלא גדול. כשאני מסכים להיות נוכח בתוך עולם העשייה שלי, אני מסכים בעצם להיחקק בתוכו. עד שאני לא נוכח בעולם העשייה שלי, אז רוב היום-יום שלי, אולי כולו, הוא בנוי מדברים שכל אחד אחר יכול לעשות אותם. ככל שאני מסכים להיחקק לתוך עולם העשייה שלי, אני מגלה שמה שאני עושה רק אני יכול לעשות. לא בגלל שאחרים יותר טובים או פחות טובים, אלא בגלל שרק אני יכול להיות אני. וזה מין מתנה מיוחדת שהעולם הוא צריך דווקא את הנקודה הזאת. זה פרק גדול. התדר הזה הוא תדר מאוד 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 עוצמתי לבקש מהחיים, ומאוד נפלא. כי בעצם בלי התדר הזה, אני פוגש את היום יום, בלי ממש בהירות, אם העולם צריך אותי, אם אני מחויב המציאות. לא ברור לי אם צריך אותי או לא צריך אותי. אני יכול ללכת, אני יכול להיות, אף אחד לא ישים לב. אם עוברת לי מחשבה כזאת, זה אומר שזה לא בהכרח משהו שאני יכול לכעוס על החברה. אלא זה נקודה שהיא קשורה אליי, קשורה למסע שלי, שזה מסע של התגלות. פלא גדול. פלא גדול. להסכים להתגלות. להסכים להתגלות לאו דווקא בצורה, במהלכים גדולים וגרנדיוזיים ומטורפים, אלא דווקא להסכים להתגלות ביום יום מתוך שגרת חיים. להסכים להתגלות זה כשאתה, שלום עליך, כשאתה,
זה בעצם בכל פעולה שאני עושה, אני יכול לאט לאט להסכים לגלות. אני זוכר שפעם הייתי בבית כנסת של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, והוא היה... הוא חילק בסוף התפילה תמרים לכל מיני אנשים שהיו צריכים... ביקשו ממנו בקשה מסוימת, אז הוא גם נתן את התמר הזה, וזה היה מין תמר כזה שאנשים לקחו אותו כסגולה. מכירים את זה בכל מיני סיפורי צדיקים על אנשים שהשתמשו גם לרב מרדכי אליהו, בריבה של האתרוג של סוכות, כל מיני דברים כאלה. אתה אומר, בוא נע, איזה צדיק. אבל אני אמרתי לעצמי משהו אחר, אמרתי, הבן אדם הזה, הוא ממש מאמין בעצמו. הוא ממש תופס מעצמו, אה? אמרתי, וואו, איזה מדהים זה שבאדם תופס מעצמו שהוא נגע במשהו והוא חקק את האישיות שלו בתוך הדבר הזה. זה מטורף. איזה קטע מדהים זה. כמה אמון יש לך בעצם שהוא לא רק באישיות שלך, אלא אתה מאמין כל כך באישיות שלך, במתנה שיש דרכך, בסגולה האישית שלך, שאתה מאמין שהיא גולשת לך מבין האצבעות. זה מדהים. שאתה מאמין שבעצם מה שאתה עושה נחקק בו חלקים ממך. זה מדהים, זה באמת ככה, אבל זה מבקש ממני בעצם להיות שם. ככל שאני יותר שם, אז אני יותר מקבל הדרכה עמוקה של איזה חיים אני רוצה מהחיים. כי הרבה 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 מסיטואציית החיים שלי, היא בעצם מפגישה אותי עם כל מיני מקומות שאני לא לגמרי נמצא שם בנוכחות. ואל יעקב באל שדאי, אחד הסוג הראשון בפרשה הזאת, פרשת ואירה. וואירה אל אברהם ויצחק ואל יעקב באל שדאי, זאת נקודה מאוד מאוד עמוקה. ואירה, התרגום שלו זה בהתגלה, להתגלות. גם הבורא הוא מסכים להתגלות, גם הקדוש ברוך הוא מסכים להתגלות כשזה הזמן הנכון. יש גילוי שנקרא אל שדאי, גילוי הזה שנקרא שדאי. חכמים אומרים ששדאי זה לשון המדרש, שאמר, מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותיי די. מה שנקרא, ריבונו של עולם, תעשה לי טובה. חיים בטטה, ככה, משהו לא נעים כזה. אבל יש פירוש עמוק לדבר הזה. מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותיי די. זאת אומרת, אם אני רוצה, אם אני מזהה נקודות קרמטיות קשות בחיי שנקראים צרות, בעברית פשוטה, מקומות שהם תקועים לי לחלוטין, אני מבין שאני לא אוכל לפגוש אותם עד שאני לא אגיד די לעולם שלי. זאת אומרת, העולם שלי, תפיסות החיים שלי שנקראים העולם שלי, הם מתפשטים לכל מקום. ועד שאני לא אגיד להם די, אז אני לא אוכל להגיד די לצרותיי. זה פלא, זה עמוק מאוד. זה נקודה עמוקה מאוד. כי בעצם יש לנו מין עסקת חבילה שהתוצאה של החיים היא גם קשורה לאיך שאני תופס אותה. היא גם קשורה לאותו מקום. כשאני בעצם סגור על תפיסת החיים שלי בהמון המון המון סימני קריאה, זה ברור לי שככה צריך לתפוס את החיים, אז זה פשוט לאט לאט מתפשט. העולם שלי הוא כל כך, אני כל כך בתוכו, שנורא נורא קשה לי לראות את הסיטואציה בצורה אחרת. וזה מכאיב לי. כשבן אדם לא רואה מחוץ לתוך העולם שלו, הוא בכאב. כשאני לא מצליח לראות מחוץ לעולם שלי, אני לא סתם בקורבנות, אני באמת בכאב עמוק ואמיתי. אף פעם אי אפשר לזלזל בן אדם שעובר כאב, כי הוא תמיד עובר כאב. אבל הכאב הזה, לפעמים, הוא נקודה שאני יכול לרפא אותה כשאני אצליח להגיע לנקודה שתאמר לעולמי, די, די. אני חייב להפסיק לתפוס ככה את העולם. זאת נקודה שבעצם הצרות הן הרבה פעמים, אי אפשר להגיד תמיד, כי זה קיצוני להגיד תמיד. אבל הרבה פעמים הצרות הן קשורות לתפיסת העולם שלי.
חוויית הצרות, לא מצד המקרים שאני חווה ביום-יום בהכרח, אלא החוויה של המקומות התקועים בחיים, מקומות שבעצם לא הצלחתי לרפא אותם, הם קשורים גם לתפיסת העולם שלי. והדבר בעצם תלוי אחד בשני. זה נקרא גילוי שנקרא שדאי. גילוי הזה בעצם אומר, אני רוצה, בעצם זה גילוי שנקרא שדאי, די. אני רוצה בעצם לתת לנטייה הטבעית שלי שיכולה להפריע לי לראות בצורה בהירה, לעבור איזו טרנספורמציה של להפסיק להיות שמה, ואני רוצה לגלות את האני האמיתי, את האישיות האמיתית שמתחברת בתוכי, ולתת לה לרפא את מה שהיא צריכה לרפא. זה כל כך מפחיד לתת לאישיות שלי לרפא מה שהיא צריכה לרפא. זה אומר לדבר אני ליד הבן זוג שלי. זה אומר לדבר אני ליד הבן אדם שאני יוצא איתו. כי אני אומר, וואי, וואי, טוב, אנחנו רק יוצאים פעם, פעמיים, אז אולי אני אביא את המושג הזה שנקרא אני רק אחרי איזה 6-7 פעמים. לא נביא לו תורת אחת. כרגע אני אהיה יותר הוא. אני בעצם אהיה יותר מראה למה שהוא... לאיך שהוא רגיל להיות. זאת אומרת, הבן אדם הוא כזה יותר זורם, אז אני אזרום איתו כי הוא זורם כזה. זה אחד מהפירושים בזוהר למראה שאינה מהירה. יש מושג שנקרא מראה שאינה מהירה. בעצם, כשאני בעצם מאבד את האישיות שלי, אני גם הופך להיות מראה, אבל זה מראה שהיא לא מביאה את האור. זאת מראה לא כיפית. כי בעצם כשבן אדם פוגש בן אדם שנראה כמוהו כל הזמן, אז הוא באיזשהו שלב אומר לו, שמע, נשמה, אתה בן אדם מדהים, אבל אני פשוט לא הרגשתי את האישיות שלך במשך ככה וככה חודשים. אני לא מצליח, אין פה בעצם את מתנת ההפריה. מתנת ההפריה היא מותנית בזה שאני מסכים לגלות את האישיות שלי לעולם. מסכים לגלות אותה, אני מסכים לגלות אותה למה שאני עושה. כשאני מסכים לגלות אותה למה שאני עושה, אז גם עולם העשייה מתחיל להשתנות. זה פלא גדול. יש מושג שנקרא חסימה בעולם העשייה. איך אני יכול לזהות אם נחסם לי עולם העשייה? זה מתבטא בשתי צורות. או שאני עושה, או שאני לא עושה. שני ביטויים לחסימה בעולם העשייה. פלא גדול. יש בן אדם שחסום לעולם העשייה וזה מתבטא בזה שהוא כל היום בעשייה, ויש בן אדם שחסום לעולם העשייה וזה מתבטא שהוא כל היום לא בעשייה. ושניהם תבואים מאותו דבר, מחוסר היכולת שלי לגלות את האני בתוך עולם העשייה. פלא גדול, פלא גדול. אני מגיע לאיזה שיעור קבלה ואני אומר, אוקיי, איזה עולמות יש? יש עולם העשייה, יש משהו יותר טוב? יש יצירה יותר מעל. וואלה, נשמע טוב, יש משהו מעליו? הצילות נשמע לי הכי טוב. אני מוצא את עצמי נפגש, מחפש את עולם ההצילות, כי בעולם העשייה חטפתי כזאת סטירת לחי שאומרת, תקשיב, כשאתה עושה, אתה לא אתה. אתה לא יכול להיות אתה כשאתה עושה. איפה אני כן יכול להיות אני? אני מזהה שברוח אני יכול להיות אני, ובעשייה אני לא יכול להיות אני. ההבנה הזאת יכולה לגרום לי לאחד משני הדברים. או פשוט להתייאש מזה שהעשייה היא תהיה ביטוי למי שאני. בכל מיני מילים כמו בן אדם צריך להתפרנס עם משהו, או צריך לשרוד, או בן אדם צריך להתחתן עם משהו. כל מיני ביטויים נורא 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 קשוחים. כן. ובעצם הביטויים האלה הם גם ביטויים נורא נורא רציניים ופרקטיים ובוגרים, אז אף אחד לא יתפוס אותי על חם שאני כרגע חסום לי בעולם העשייה, ואני בעצם בעשייה עצובה. אף אחד לא תופס אותך כשאתה בעשייה עצובה, אבל אנשים יתפסו אותך כשאתה לא בעשייה. זה דבר קצת מתסבך. אם חסום לך עולם העשייה בזה שאתה עושה דברים, אף אחד לא יעלה על זה. אבל אם חסום לך עולם העשייה בזה שאתה לא עושה דברים, כולם יפלו עליך כבד. עד שתתחיל לעשות.
מה זה משנה? מתחבר, לא מתחבר, נשמה. לא זה הפוך. יש מסע עמוק, בעצם המסע העמוק הזה הוא המסע שאני מאמין, אני חוזר להאמין בעולם העשייה וגם בעולם היצירה. אני רוצה להאמין בכם. ואני רוצה בכלל להאמין בעולם. ואני רוצה גם להאמין בבני אדם, שאם אני אסכים לחקק, הם יסכימו שאני אחקק בהם. סימני כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. פלא גדול. להסכים לחכה קודם כל בתוך עצמי, ואחרי זה גם בתוך עולם המעשה שלי, עולם היצירה שלי, בתוך השירים שלי, בתוך הדיבורים שאני מדבר עם אנשים. אני מנסה לפגוש את הנקודה הייחודית של האישיות שלי. כל אחד ואחת פה זה בן אדם ייחודי. כשאני לא מצליח להיות מודע לזה, אז אני בעצם מכניס את עצמי למין שבלונה שאומרת, אני סתם בן אדם. אני עוד לא הצלחתי להיכנס לרזולוציות של האישיות שלי. אין כזה דבר בעולם סתם בן אדם. אבל יש מציאות שאני עוד לא נכנסתי לרזולוציה של האישיות שלי. כשנסגר לי בעולם העשייה, אני מרגיש קצת כמו באיזה מקום שהוא קולה אותי. כי מצד אחד יש לי אישיות מדהימה, ומצד שני אני לא מצליח למצוא לה ביטוי, לא מצליח איך לבטא אותה. מה אני עושה עם האישיות הזאת? איך אני בעצם מצליח לחקוק אותה, שהיא תהיה נחתמת לה בתוך העולם, בתוך החיים. זה המסע שלנו. זה מסע שהוא מסע של ברית, ליצור ברית חדשה עם החיים. ברית חדשה עם המציאות. ועמך כולם צדיקים. בזוהר הוא מפרש את הפסוק הזה צדיקים. צדיק זה אדם שיודע להתחבר. יש לזה עוד כמה מדברים בוודאי, אבל גם כשאני יודע להתחבר זה נקודת הצדיק. והעולם שלי שהוא בעצם לפעמים מזכיר לי את הדרך להתחבר הוא נקרא העולה. העולה בעצם שמסירים אותה בברית המילה. מי שאמר לעולמו די, יאמר לצרותיי די. אני מזהה שנקודת החיבור שלי היא מתכסה בטבע החיים, והיא פשוט מפריעה לי לראות בהיר את עצמי שמה. את עצמי שמה. הוא מביא בזוהר שתי עבודות של הצדיקים, של המתחברים. עבודה אחת היא בעצם עבודת הדי. עבודת הדי זה כמו המילה שעושים לתינוק. זה להסיר את העולה, זה להסיר את הוודאות שלי באיך שאני תופס את החיים. והעבודה השנייה זה לחפש מקומות שאני רוצה לשמור עליהם. זאת אומרת, אם מצאתי אהבה, אז לשמור עליה. אם אני מוצא חבר שאני יכול להיות אני לידו, תשמור עליו. תהיה שם בשמירה. כי זה דבר כל כך עדין. הדבר הנדיר שאנחנו יכולים למצוא זה מקומות שבהם אני אסכים להיות נחתם. פלא גדול. פלא גדול. יש את הבקשה הזאת ביום הכיפורים וחותמנו בספר החיים. זאת אומרת שלהיות כמו חותמת, ממש כמו חותמת. חקיקה. ככל שהאישיות שלי נהיית יותר ברורה לעצמי, אז אני באופן הכי טבעי מתחיל להיחקק בתוך החיים. ככל שהאישיות שלי לא ממש הסכמתי שהיא תהיה ברורה לעצמי, אני עוד לא נכנסתי לרזולוציות של האישיות שלי, אז אני גם לא ממש נחקק אצל הבן אדם שאני נמצא לידו. אני עוד לא ממש נחקק בעשייה שאני נמצא בה. עוד ועוד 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 פרט שאני מסכים לחקק לתוכו. עוד ועוד פרט שאני מסכים לחקק בתוכו מגלה לי על האישיות שלי
דברים ומגלה לו על האישיות שלי דברים. בעצם יוצא שהמסע, המסע הזה בעצם להיחקק, הוא מסע שאני יכול לפגוש אותו בהמון המון המון ערוצים. והערוצים האלה הם בעצם כשאני מצליח להיחקק, אז נהיית חוויה של עונג ממה שאני עושה. כל עוד אני לא מצליח להיחקק בתוך העשייה שלי, יש שם חוויה של היעדר אישיות, של חוסר נוכחות. אני לא ממש פה. אני עושה את הדברים וכל אחד אחר יכול לעשות את זה. ברגע שאני נוגע במקום מתוך הנקודה של שאני רוצה לכל פעולה שאני עושה, לגלות שם קצת מהאישיות שלי, אז ככל שהאישיות שלי יותר תסכים להיחקק שם, תהיה שם חוויה של עונג ואור חוזר משובח. זאת אומרת, אני מפעיל כוחות בתוך מה שאני עושה, אבל מה שאני עושה, כיוון שהוא מזהה אותי, הוא מחזיר לי בחזרה כוחות. אני לא מתעייף. אבל כשאני עושה דברים שאני לא נמצא בהם, שאני לא מביא את עצמי, אני פשוט מתעייף. והעייפות הזאת היא לא בבת אחת, היא לאורך שנים. אני פשוט מותש, ואני לא יודע ממה. אני מסתכל ואני אומר בהיגיון, רגע, אבל אני בסדר, כי לא עשיתי דברים שהם בסדר. נכון, אתה בסדר. אבל השאיפה שלי מהחיים היא לא להיות בסדר. כן, זאת לא הנקודה שלי מול החיים. זו נקודה שאני גיליתי את הלם לא מזמן. כמה עצוב זה שתכלית החיים שלי זה להיות בסדר. תכלית נוראית. אני מזהה את זה במקום מאוד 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 קדום, כילד שמבקשים ממנו להיות בסדר. ויש עוד בקשה יותר עמוקה, מעבר להיות בסדר, יותר גבוהה, להיות חי, להיות נחקק, לגלות את עצמי במה שאני עושה. זה תשוקה עמוקה של הנשמה שלנו. הנשמה שלי באה למפגש ואומרת, יש, הולכים להיחקק, איזה כיף. ואני אומר לה, תקשיבי, זה לא כזה פשוט, זה אנשים שאני לא כזה כנה איתם. אני האמת יותר הולך להיות בהצגה. אני אומרת, לא, אתה לא יכול לעשות לי זה שוב פעם. אתה חייב לחכק, זה סיטואציה של פעם בחיים, זה חבר הכי טוב שלך. אני אראה אותו גם מחר. כן, אבל גם אתמול אמרת לי את זה. אם תחכק, אז הוא יזכור מי אתה תמיד. האישיות שלך תחכק בתוך הלב שלו. סימן לי כחותם אני בך, כחותם על זרועיך. תתחבר, תהיה חותם בעולם הלבבות ובעולם העשייה. כחותם על ליבך, כחותם על זרועיך. פלא גדול, זה עמוק, זה נקודה מופלאה. כי ככל שאני מסכים להיות שם, אז המפגש שלי הוא הופך להיות מפגש מענה, מפגש כנה. בשביל לחקוק את האישיות שלי בעולם העשייה, אז בעצם יש לי בקשה לשנות את עולם העשייה. עולם העשייה זה משהו שהוא נורא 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 מרגיש לי מחייב. נראה לי בעצם העיקר. התכלית שלי, המטרה שלי זה להיות בעולם העשייה, לעשות משהו. ממה אני יוצא? אבל אם אני מהפך את זה שהאמצעי שלי זה לעשות, והתכלית שלי זה להיחקק, אז בעצם זה יוצר לי עולם עשייה שונה. זה יוצר לי עולם עשייה שיותר דינמי. אחד מהדברים המחייבים בעולם העשייה זה המושלמות. כשאני מנסה לעשות דברים מושלמים, זה פשוט נואש מראש. עולם העשייה הוא לא סובל דברים מושלמים, לפחות עולם העשייה שלי. כל עוד אני דורש בעולם העשייה להיות מושלם, אני בעצם דורש ממני להיות מושלם. זאת בקשה לא הוגנת, כי אין בן אדם שהוא מושלם. אני אומר, טוב, אני רוצה לעשות ואני רוצה לגלות את האישיות שלי בעשייה, אז אני אעשה את זה עוד 50 שנה. אז אולי בעצם האישיות שלי תהיה מספיק בשלה לעשות. אבל יש עוד מדרגה שאומרת, אני רוצה להיות בתנועה של החקיקה.
אני רוצה להיות גמיש עם העשייה. גם אם אני לא הצלחתי לגמרי להיות נחקק פה, אני בהתכווננות הזאת, בהתכווננות של חותם. בהתכווננות של שינוי המפגש של עם החיים. והראה אל אברהם ויצחק וליעקב ואל שדאי, זה בעצם גילוי עמוק שהוא מגלה לי להיפגש מחדש עם החיים מתוך מקום שהוא רוצה להתגלות. והראה מלשון להתגלות. איזה מתנה גדולה זה שאתה מסכים להתגלות, שאת מסכימה להתגלות. כשאני פוגש בן אדם ואני בתודעה של חותם, אז אני מסתכל על הבן אדם הזה ואני אומר, האם אני אהיה מוכן להתגלות מול הבן אדם הזה? זאת שאלה עמוקה. כי אם אני אהיה מוכן להתגלות מול הבן אדם הזה, אז זה שווה לי את הכל. אחרי שאני אתגלה מול הבן אדם הזה שנמצא לידי, אז הוא יוכל להגיב לי בעצם תגובה שהיא קשורה לאישיות שלי. ולפני שאני מגלה לו מי אני, אז עדיין משהו שם הוא פשוט לא אמיתי, הוא פשוט לא זה. ברגע הזה שאני אסכים להתגלות, ברגע הזה שאני אסכים לגלות את מה שיושב בתוכי, לדבר את זה, להוציא את זה בקול של זה, להוציא את זה במילים של זה, אז הבן אדם שלידי, התגובה שלו היא בעצם תהיה לפי האישיות שלי. אני מזהה שיש המון המון אנשים שהתגובה שלהם מגלה לי שבכלל לא מכירים אותי. אבל זה לא העבודה שלהם. הם לא מכירים אותי כי אני לא מתגלה. אני עדיין לא נחתם. אני עדיין לא הצלחתי לפתח אישיות נחקקת. אני מגלה שיש לי טרוניה על חברים טובים או על אנשים או על מה שאני עושה. טרוניה על מה שאני עושה שאני לא נחקק שם. בעצם הבקשה העמוקה היא אומרת, כדי לחקק, אני חייב להיות נחתם. אפשר לעשות את זה גם בשתיקה? שאלה נפלאה. לגמרי. לגמרי, בוודאי שכן. אפשר לעשות את זה בשתיקה ובהקשבה. ואפשר לעשות את זה... התחושה היא בעצם, זו תחושה שאני מסכים, אני מסכים בעצם לעשות את המפגש בין הבפנים לבחוץ. וזה... זה מסע של החיים שלנו, זה המסע של החיים שלנו. בעצם כשגיליתי שהמפגש שלי עם הבחוץ הוא לגמרי נאטם מכל פיסת אישיות שלי, אז ניתן לי משוואה שהעולם החיצון והאישיות שלי הם שני ישויות זרות לחלוטין. ובאותו רגע בעצם אני מפתח לעצמי עולם עשייה מצד אחד ועולם אישיות מצד שני, ואין שום קשר ביניהם. במילים אחרות, אם אני לא אהיה פה, אף אחד לא אשים לב. אבל במובן העמוק של הדבר, למה אני כל כך רוצה להיות נחקק? כי הנשמה היא מבקשת כמה שיותר להיות שם. יש סיפורים על חמורו של רבי פנחס בן יאיר, שהיה אוכל רק אוכל כשר. הסיפורים האלה בעצם באים לגלות מי זה רבי פנחס בן יאיר, שיש לו בעצם כוח, הוא כל כך התחבר למקום הסגולי שבו, כל כך התחבר למקום הסגולי שבו, שזה נחקק לו בחמור שלו, בעולם החומר. פלא גדול, פלא גדול. בעצם כדי להיחקק, מה שזה מבקש ממני, אני מרפא בעצם את המקום המרצה, את המקום של המנסה לעשות משהו בצורה חיצונית, ואני מבקש בעצם להתחבר לנקודה הסגולית שנמצאת בתוכי. פלא גדול. יש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו נקודה סגולית. האישיות שלנו היא אישיות סגולית. זה כוח סגולי, זה אוצר פנימי שנמצא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. וכדי בעצם להתחבר לעשייה שקשורה לנוכחות, היא בעצם מבקשת ממני להתחבר לכוח הסגולי שנמצא בתוכי. אני יכול לעצור לפני שאני בעשייה, לנשום, להתחבר למקום הזה, ואז להיות בעשייה. הכוח הסגולי הזה הוא ידריך לי את העשייה.
יכול להיות שיגיד בדברים מסוימים שהוא לא יכול להתגלות שם. בעשייה כזאת אני לא מצליח להתגלות. כשאני מגלה שיש עשייה שאני לא מצליח להתגלות, אז אני מבין שיש פה איזה נקודה שהיא מונעת את הרצון העמוק שלי. היא מגלה לי איזה חברים אני רוצה להסתובב איתם. חברים שאני יכול להיות מחובר לכוח הסגולי שלי. עם איזה בן זוג אני רוצה להיות איתו? בן זוג שהוא מאפשר לי להיות מחובר לכוח הסגולי שלי. יש מעשה, סיפור שסיפרה לי אשתי היקרה. על רבי שמחה בונה מפשיסחה. איזה שם נפלא. היה לי משמעות, אחד אחד. רבי שמחה בונה מפשיסחה, הוא היה תלמידו של היהודי הקדוש, ככה קראו לרבי שלו. רבי שמחה בונה מפשיסחה, היה לו דרך מאוד מאוד מיוחדת. פעם סיפרו לו שהחסידים שלו יושבים באיזה, עם כמה חברים, יושבים ועושים איזו התוועדות, הוא הצטרף אליהם, ואמר לכם, אני רוצה לספר לכם סיפור, אני רוצה לספר לכם את מעשה. פעם אחת, איזה בן אדם אחד חיפש עבודה שהוא יוכל להיות בעבודה הזאת, עבודה שהוא ילך על בטוח, עבודה בטוחה, שהוא בטוח יוכל להתפרנס, התייעץ עם אנשים, אמר להם, תגידו, איזה פרנסה אני יכול בטוח להתפרנס, זה ייתן לי ביטחון? אמרו לו, שמע, עכשיו מה שהולך בחוץ זה להכין מי דבש. להכין מי דבש, טוב, לא, אני לא סגור מה זה מי דבש, זה משהו שהוא מין משקה כזה שפעם היה רץ כנראה די חזק. מה? כמו בירה על בסיס דבש. אולי זה כמו הבירה על בסיס דבש, מעלה משהו כזה, אולי צריך להמציא איזה סטארט-אפ כזה. אז טוב, הוא הולך לאיזה מומחה להכנת מי דבש, יושב אצלו חצי שנה, משלם לו המון כסף, הוא מלמד אותו לפרטי פרטים, כמה שמים בכמויות, כמה שמים פה, כמה שמים שם, מכין, לומד להכין את המי דבש, הוא אומר נפלא. בקיצור, מזמין את כל החברים שלו, את כל האנשים שלידו, עושה השקה למפעל שלו החדש, הכין טונות של מי דבש, משהו מטורף. טונות של מי דבש. ועושה אנשים, נו, עכשיו כל אחד כזה יושב עם הכוס שלו, ואומר, וככה, לאחר חצי שנה של אמן אצל המומחה הגדול בכל אירופה להכנת מי דבש, אני גאה להציג לכם את המשקה החדש שהכנתי, ואנשים ככה עם כוסות קטנות כזה, ואומרים את המי דבש, וכולם יורקים אותו החוצה ככה במשהו נוראי. יצא לו בטעם זוועתי, משהו מר וקשוח ביותר. אמרו לו, תקשיב, זה ממש מיוחד מה שהכנת. אז הוא הבין שהעסק שלו הולך לפשוט רגל עוד לפני שהוא פתח אותו. הלך עצבני אל הבן אדם הזה שהמומחה מספר אחד בכל אזור אירופה להכנת מי דבש, אומר לו, תגיד, אתה ביזית אותי. אתה אומר לו, רגע, בוא נעבור על המתכון, הכנת את זה ואת זה? אומר לו, כן, בכמות הזאת והזאת, כן. הכנת את זה ואת זה, כן, בכמות הזאת והזאת, כן. בסוף יושב איתו על הכל, לא, תגיד, שמת דבש בפנים? אומר לו, לא, יש צריך דבש שם. אומר לו, נשמה, זה מי דבש. לא אמרתי לך, לא אמרת לי. אמר לו, תשמע, קוראים לזה מי דבש. זה העניין שזה, זה הדבש. תן לגדול. ככה נסתיים הסיפור של רבי שמחה בונה מפשיסחה, עם הקטע בלי הדבש. אמר להם, חברים יקרים, אל תשכחו מה שאתם עושים, להכניס קצת מהאישיות שלכם, בסדר? תן לגדול. זה הדבש. זה הדבש. כי בעצם כשאני שוכח את הנקודה הזאת, שאף אחד לא מדבר עליה, כי אף אחד, בעצם כשאתה מתקבל לעבודה, או אתה עושה משהו כזה או משהו אחר, אף אחד לא יושב עם האישיות שלי הפנימית ואומר, תגיד, אתה מכניס גם את זה פנימה? או ששכחת אותה בתוך כל הסיפור הזה? התשומת לב שלי, שהדברים יהיו בסדר, מתקתקים, פועלים, עובדים,
משכיחה ממני את הדבש, את כל המתיקות של הבריאה. כל המתיקות שיכולה להיות בתודעת החיים שלי, היא תלויה ברגע הזה שאני אסכים להכניס את האישיות שלי. בלי האישיות שלי, זה פשוט לא מתוק. זה פשוט לא מתוק. אתה יכול למצוא את עצמך, יוצא עם בן אדם, פוגש בן אדם, אומר לך איך היה, אתה אומר, בסדר. מבחינת, היה בסדר, מה היה? הכל היה טוב. וואלה. אתה רוצה עוד ביס ממה שאכלת? לא, תודה, אני רווי, תודה. איך היה האוכל? הכל היה טוב, זה פשוט היה בלי טעם, זה הכל. יש לנו לפעמים חוויות כאלה שאתה מזהה שהכל היה שם. המקצוע הנכון, אנחנו עובדים באותו מקצוע. אנחנו מדברים על אותם דברים, אבל זה פשוט לא, פשוט בלי טעם. וחוסר הטעם לפעמים תלוי בזה שגם אני לא העזתי להביא את האישיות שלי. מכל מיני סיבות. יש בקשת עומק עמוקה ונפלאה לא להשאיר את האישיות שלי בבית. לפרגן לעולם את האישיות שלי. בכל אחד ואחת פה יש מתכון מופלא של דבש. והדבש הזה הוא עוסקים להתגלות. את כל שאר הרכיבים אני מגלה כי אומרים לי את כולם. אבל את הרכיב הזה של להכניס את האישיות, אני חייב ללמוד אותו בעצמי. אף אחד לא יכול לגלות לי איך לעשות את זה. המורה הכי גדול בעולם לא יוכל לגלות לי איך להכניס את הדבש הזה לתוך המציאות הזאת. זה משהו שהוא הדרכה פנימית, 100% דבש טהור. והבקשה הזאת היא בקשת עומק נפלאה, פשוט להיחקק פה. להיחקק במערכות חברות, במערכות יחסים, בעולם העשייה, לא מתוך פחד, מתוך מקום שזה באמת, שזה מה שהעולם מבקש. כל מה שאני עושה מבקש ממני כל יום, מהבוקר עד הערב, בבקשה, תפרגן את עצמך למה שאתה עושה. נכון, עשית את הכל בסדר, זה מדהים, אבל כל עוד לא פרגנת את האישיות שלך, אתה אפילו לא תדע אם זה בכלל מתאים לך או לא מתאים לך. מה שאתה עושה, אם זו עבודה שהיא מתאימה לך לאופי או לא מתאימה לך לאופי, כי האופי בכלל לא היה פה בסיפור הזה. היה פה את מה שצריך לעשות, והוא נעשה. יש לנו תפילה עמוקה, תפילת עומק, להחזיר את השלום בין המתיקות והאישיות של כל אחד ואחת עם מי שנמצא פה, לבין היום יום. Oh,
Yeah.